בוקר טוב ומבורך עם ישראל היקר והאהוב, חוץ מכמה שצריכים קצת לעשות תשובה ואז נאהב גם אותם. אנחנו קצת עייפים, אנחנו מרוצים אחרי השידור של לטמה אתמול בעשר בלילה, שהיה ברוך השם, תודה לאל, מוצלח, ותגובות בלי סוף, כמעט כמו תגובות השנות ה-80 שקיבלתי, שזה מדהים. עכשיו תראו את זה, מה יש לי פה, כיפה סרוגה שאני שם אותה בכל יום חמישי לאורך כל התוכנית. ולמה? כי יושב לידי איש אהוב וצדיק, אח שלי, הרב היקר יוסי הרמה, שהקול שלו מבית שאן ודרומה ומערבה מקיף את כל הארץ, הדרשות שלו והחינניות של הרב הזה. אתה לידי. מה שלומך, כבוד הרב? שלום לך, שלום לכל הצופים. ברוך השם, הכל בסדר, יום ברכה, יום גשום. יום גשום, היה גשם כבר מזה, ממש מבית שאן? היה קצת... גשם בבית שאן זה חדשות, צריך לפתוח את החדשות, גשם בבית שאן. כן, ברוך השם. כן, עיר חמה עם אנשים, אז אמרתי כבר, החום של העיר הזאת זה מגיע מהלבבות של האנשים, לא מהשמש, רק שתדעו לכם, בבית שאן. יופי, מני, בוקר טוב לכולם, בוקר של סמכה. הבאת לנו גם אורח, הבן שלך החמוד, שאי אפשר לראות אותו, הוא מסתכל עלינו מפה, איך קוראים לה? אליה. הייתי יכול לנחש את זה, זה בן של רב, קוראים לו אליה, נשבע לך. אליה החמוד בא לראות את... אני שולח לכם את אליה לפני ביום השם הגדול והנורא, זה שם מאוד חזק. בלי ספק, ילד מתוק. יש לנו היום תוכנית עמוסה עם דברים גם מצחיקים ואיזה אייטם אחד. גם אתמול היה איזה משהו התחל, נכון? התחלת איזה תוכנית, ברוך השם. כן, ללטמה, בדיוק דיברתי על זה, תוכנית לטמה, תוכנית סטירה שבאה מכיוון ימין ונותנת בראש לשמאל עם מסרים. הגיע הזמן, סוף סוף תוכנית באמת... כן, בדיוק מהצד השני, באמת שהגיע הזמן. בדיוק, מולנו אגב, בדיוק כבוד הרב, שודרה התוכנית הסאטירה השמאלנית, ארץ נהדרת, את השם הזה בטח שמעת. כן. ארץ נהדרת, אז היא שודרה מולנו בערוץ 12 קשת. נהדרת בעין או נהדרת בעין? שאלה מצוינת, הקטע הוא שבדיוק תחילת התוכנית שלהם, כל החצי שעה הראשונה הייתה הסתה פרועה נגד חרדים. ברמות שאתה יודע, זה כאילו... אז נלך נהדרת בעין. כן, משהו מדהים, אתה יודע, אם היית רואה את זה, אתה לא מבין איזה מסרים... להחדיר שנאה בעם ישראל נגד חרדים, איך החרדים משתלטים לנו על המדינה, משהו מטורף, באמת, משהו מטורף. וכמובן שמים כפיים מוקלטות וזוועת עולם, כן, אני בנאדם שמתעסק בקומדיה וזה, אבל המסרים שלהם אנטי-יהודיים, פשוט זה לא, מבחינתי, לא, קומדיה שלהם, הכישרון שלהם לא שווה כלום, עושים נזק עצום. ואנחנו איכשהו, כוחנו הדל, מנסים לתת קונטרה לרוע ולרשע הזה, ותכף אנחנו נראה גם איזה קטע, אבל בואו נתחיל קודם כל בסתם איזה כותרת שצדה את עיני. בואו נראה איזה כותרת. בואו נראה כותרת. בבקשה, זה גברי בנאי שטוען, קיבלתי כל פרס אפשרי למרות שאני שמאלן. כי למה זה צדת? כי זה אחד השקרים של אנשי השמאל. למרות שאני שמאלן. עכשיו, המילה פה למרות זו המילה הכי שקרית שהייתה. אם... זה מתאים להגיד רק לימני, קיבלתי פרסים אפשריים למרות שאני ימני. עכשיו להגיד למרות שאני שמאלן, זה אחד השקרים הכי גדולים בעולם. כי השמאלנים שולטים הרי בתעשיית הבידור, בתקשורת, בתרבות, באקדמיה, וכל הפרסים בדרך כלל הולכים אליהם. כי כל האנשים שמחלקים את הפרסים זה אנשים שלהם, זה אנשי שמאל רדיקלי. ובא לך הבן אדם הזה שהוא שמאל רדיקלי בטירוף, כאילו נשות וואץ', כאילו משהו שמאל מטורלל, גברי בנאי זה שמאל מטורלל, משהו זה, ומספר לנו שהוא קיבל פרסים למרות שהוא שמאלני. מה אתה אומר? קיבלת פרסים, יקירנו, בגלל שאתה שמאלני. היו יותר טובים ממך, יהיו יותר טובים ממך, יש יותר טובים ממך, וקיבלת את הפרסים בגלל שאתה שמאלני. אז אם לא היית שמאלני, ספק אם היית מקבל פרסים. תהנדס לנו את המוח כמו שאתם רגילים לעשות. אנחנו קולטים כל מילה, המילה למרות פה צדה את עינינו, היא ובא לי ישר מהוויינט, לא יודע איפה ראיתי את זה. כן, למרות שהוא שמאלני, קיבל פרסים. בטח הוא יראה, התקבלתי לגלי צהל למרות שאני שמאלני. אפשר לפרוס את זה לעוד מילה. טוב. מה מרגיזים אותך לבוקר עם ההערות האלה של האנשים? אני לא מבין את ה... זה אחת השאלות, כאילו, כמו שאמרת בהתחלה לגבי ארץ נהדרת, כאילו, אני אומר, מה העניין של האנשים האלה לדבר על החרדים? מה העניין כאילו להפיץ את ה...
שנאת חינם, זאת שאלת השאלות, למה באמת אנשים פשוט, מפיצים שנאת חינם, זה ממש ככה. ככה הם חונכו, ככה הם רגילים, זה מה שהם מבינים, ככה, זו האג'נדה שלהם, זו הדרך שלהם. פשוט יש בהם שנאת חרדים תבועה. ועכשיו כל דבר שקרי, כמו שעשו בשנות ה-30, ואפילו גם היום כל הגדולי האנטישמים, לתפוס איזה משהו, להגדיל אותו כמו גבלס, מח שמו, להגדיל דברים, ראו מישהו בנדבג, איזה שני חרדים יורדים במטוס, אז מישהו בא ואמר שכל ועדת החריגים, שיש עכשיו הטיסות סגורות ויש רק ועדות חריגים, שנותנים רק לחרדים לעלות במקומבינות, וזה הכי שקרי בעולם, אבל זה נבדק, זה שקרי לחלוטין. אז כל הפתיחה של ארץ נהדרת הייתה אתמול על השקר הזה, הם היללו והגדילו את השקר הגדול הזה. רק החרדים שולטים בזה, ורק הם מקבלים, ורק הם מגיעים במטוסים, ורק הם מדביקים בווירוסים, ורק הם, ורק הם, ורק הם. אוי. בדיוק זה מה שהיה. אז חבל. אבל בוא נרגע, עכשיו דיברנו על התוכנית של אתמול, הייתי רוצה להראות את כבוד הרב. בוא נעבור לאמת ול... כבוד הרב מערכון שאני בחרתי לשדר היום, מתוך התוכנית לטמה של אתמול. בבקשה, תהנו. הגענו לרעיון המרכזי שכולם חיכו לו, ואני רוצה לומר ערב טוב ליושב ראש מפלגת ימינה, חבר הכנסת נפתלי בנט. ערב טוב, לא ערב טוב, לא מעניין. ערב טוב, חבר הכנסת בנט, אתה יודע, בעקבות האיסור הדבילי על תעמולת בחירות לפני בחירות, כן. אנחנו נתמקד היום בספר שלך, איך מנצחים מגפה. בהחלט. האמת, נראה ספר מאוד מאוד מעניין, אתה מסכים איתי? האמת שעוד לא קראתי אותו. איך? אבל אתה כתבת אותו. בהחלט, כתבתי, אבל עוד לא קראתי. מה אתה אומר? שווה לקרוא? אני עוד לא קראתי, לא מצאתי זמן. בינינו, למי יש זמן לקרוא? אני עסוק בקמפיין, אוקיי? חייב להחליף את הממשלה הכושלת ביותר בתולדות ישראל. מר בנט, אני רוצה לשאול, האם זה לא קצת יומרני לכתוב ספר על איך מנצחים מגפה? הרי איזה ניסיון יש לך בנושא הזה? אחרי 10 שנים שאני נמצא בחברת פוליטיקאים בכנסת, אני מבין טוב מאוד בבקטריות ובנגיפים. אבל אני כבר וירולוג מומחה, אבל זו לא השאלה העונית. השאלה, מי יכול להוציא את ישראל מהמשבר הכלכלי החמור בתולדותיה? התשובה העונית, אני. ואיזה ניסיון יש לך בכלכלה של מדינה? כנראה שלא קראתם את הספר שלי. איך מחלצים כלכלה מאת נפתלי בנט? כשתקראו את הספר הזה, תבינו מי היחיד שיכול להוציא את ישראל מהבוץ הכלכלי. אז אני מבין שאת הספר הזה קראת. מה פתאום? למי היה זמן? אני כל כולי עסוק בקמפיין. אני פונה לציבור. עוד טיפה מאמץ, חסרים לי רק עוד 20 מנדטים בכדי לקבל את הכוח להציל את הכלכלה וגם לקדם את ישראל לחקלאות מודרנית. חקלאות? מה לך ולחקלאות? הצחקת אותי. לא היית אומרת את האבלים האלה אם רק היית קוראת את 3 הספרים שלי. איך מייצרים החרשה? אוקיי? איך מזבלים אדמה, כן? וכמובן, איך מנצלים הגריפה, אוקיי? מעט נפתלי בנט. אם רק מישהו מהממשלה הכושל בתולדות המדינה היה קורא את הספר הזה, לא הייתם רואים עלי אחד ברחובות, אוקיי? אוקיי, בכל זאת, הייתי רוצה לשאול שאלה פוליטית. כן. יש שמאשימים אותך באחריות לפילוג בציונות הדתית. בזה הם צודקים. הם כנראה קראו את הספר שלי, איך מפצלים מפלגה מעט נפתלי בנט? לעומת הספרים הקודמים שלי, שהם ספרי עיון, פה מדובר בפרוזה רונית. יותר בכיוון פרוזק. הספר פורס מפרוטרות את כל הדרכים לקחת גוף מאוחד, מגובש, ולפצל אותו לגופים קטנים. כמו פאזל, רק הפוך. טוב, לדעת שלפחות את הספר הזה קראת. נראה לך, קראתי רק את הכותרת בכריכה. לא הספקתי לקרוא, כי בדיוק כתבתי את ספר הילדים הראשון שלי. ספר ילדים? כן. איך מפצחים מכשפה מעט נפתלי בנט, אוקיי? זה ספר, איך מפצחים מכשפה, הספר נותן מענה לטיפול בבעיית המכשפות, זה כולל את המכשפה מעמי ותמי, המכשפה משלגיה, המכשפה מהדרום, והמכשפה שעומדת בראש מפלגת העבודה. לא יודע, משהו חשוד כאן, איך הצלחת לכתוב כל כך הרבה ספרים בזמן כל כך קצר ועוד באמצע קמפיין בחירות? בוא נראה. רגע, מה זה? מר בנט? תסלח לי, אבל הספרים ריקים זו שערוריה. אתה לא באמת כתבת את הספרים האלה. אל תתיחי בי, האשמות שווא, אוקיי? מדהים. זה הכל בגלל ההוצאה לאור והבית דפוס שפספסו. ולכן כתבתי את הספר הזה, שימי לב, איך מבצעים הדפסה, מת נפתלי בנט, אוקיי? זה ספר שנותן כלים ודיו להוצאות לאור. אותי זה לא משכנע וזה לא משכנע אף אחד בעצם. תשמעו, אתם שני חצופים, לא הייתם נוהגים ככה, אם רק הייתם קוראים את הספר האחרון שלי.
איך מפוצצים שיחה מאת נפתלי בנט, אוקיי? תודה. אוקיי, מר בנט, אני מבקשת שתירגע. עכשיו בבקשה. זה לא לעניין. זה לא נאה למועמד לראשות ממשלה לפוצץ ככה ראיון. אז אולי תפסיקו לדבר איתי על ספרים, אוקיי? מה זה פה, סוכן תרבות? דברו איתי על משילות, דברו איתי על גדעון סער ששותה לי קולות. סליחה, עם כל הכבוד, אתה לא יכול לתקוף את גדעון סער כשהוא לא כאן להגיב לך. בוא, גם אם הוא היה כאן, אוקיי, לא היו לו תשובות, אוקיי? סער הוא לא ימין אמיתי. אם הוא ימין, אז איך הוא גידל ילדה שמאלנית שכזאת, בסדר? הגיע אלינו אגב תגובה לדברים הקשים שלך ממפלגת תקווה חדשה, וזו לשון התגובה. ניכר כי חבר הכנסת בנט שרוי במצוקה. בזמן שהוא בנט מסתובב בין אולפנים, גדעון סער עושה עבודת שטח בכדי להציע אלטרנטיבה ראויה לבנימין נתניהו. ואנחנו מזמינים את גדעון סער להגיע אלינו לאולפן, לשבת פה ולהגיב לדברים בקולו. תודה רבה לנפתלי בנט. מבחינתי אגב הוא מוזמן לימוד בכל עת. אתה יודע, לפי הסקרים ביבי מנצח את שניכם. ביבי, ביבי, למה שוב ביבי? כי הוא כרגע ראש ממשלה? בסדר, למה את חייבת להזכיר לי את זה כל הזמן? למה, למה? כבוד הרב, אהבת את הסרט? מדהים. פה זה לא, כאילו, המערכון הספציפי הזה הוא לא נגד השמאל, אבל הוא נותן בראש קצת לבנט, שקצת פוזל שמאלה לצערנו, בנט, אבל על הרעיון שבנט תוקף את הממשלה וכותב ספרים, כתב ספר איך מנצחים מגפה בלי מי יודע מה ניסיון או משהו, שאתה יודע, זה היה אומרני, אז הלכתי על הקו הזה של בן אדם שכותב ספרים על דברים שלא מבין בהם, וזה... בעזרת השם, התוכנית תעלה מעלה מעלה ותצליח. תודה רבה, תודה, תודה. אז בוא נירגע עם איזה הפסקות ונחזור לאחלה אייטמים מעניינים ומרתקים, וגם שיעור תורה בהמשך עם כבוד הרב המשובח, יוסף הרמה. כבר חוץ. כבוד הרב הצדיק, נחת קצת? אתה כל הזמן משתנח, אתה עוד קורא וקורא וקורא ולומד, אתה פשוט ספר גמרא מהלך. אשריך, מני. גם הילד, נאור, לא נאור, אליה, אליה. לא, כי נאורי זה גם שמות של... אליה גם הוא, איך הוא, איך הוא? כן, ברוך השם, בית ספר תלמוד תורה, ברוך השם. כן? שילך בדרכי אביו, בעזרת השם. אמן, אמן, אמן. כן, בלי ספק. אגב, רציתי להגיד לך משהו על, בהקשר הזה של הערוץ ההוא שמשדר את הדברים. כן. מה הכי מדהים? יש שם גם בערוץ את סיוון רב מאיר, שמעת את השם הזה? כן. סיוון רב מאיר, היא דתיה. כן, היא דתיה. זהו, דיברנו עליה. אז שוב פעם, יוצא, לא יודע למה יוצא שסיוון רב מאיר, באותו יום שמשודרת התוכנית ארץ נהדרת, היא נמצאת בשעה 6 במקום עודד בנמי, והיא כאילו זו שאמורה להרים לארץ נדע. זאת אומרת, עכשיו אתה רואה אישה שהיא דתייה על גבול החרדית, אני אפילו לא יודע איך היא מוגדרת, נאלצת לדבר עם אייל קיציס, המנחה של ארץ נדרת, ולנהל איתו שיח ולהרים. הערב בזה ארץ נדרת, ותראו, ובארץ נדרת שהיא מרימה, כי זה התפקיד שלה באותו זמן, היא כאילו מרימה לתוכנית שפוגעת אנושות, ביהדות ובחרדים. עכשיו זה מדהים, הדבר הזה. אני לא יודע, אני, אתה יודע, לא, קשה לשפוט, אבל אני לא הייתי עושה את זה. אני מכיר את עצמי, אני לא הייתי עושה את זה. הייתי אומר, אם אני צריך להרים לארץ נהדרת, אני קם והולך, אני לא משדר היום בטוח. אבל זה מזה, אתה יודע? אתה יודע, כל אחד בסיטואציה שנמצא בה. אנחנו כן רוצים ללמד זכות, ואנחנו בטח מאמינים ש... סיוון רב מאיר זה באמת אישה ש... היא אישה, היא אישה טובה ומאמינה וחכמה מאוד וזה, אבל נאלצת לתת יד בעל כורחה לדברים. בואו זה באמת זכות, נגיד שזה באמת בעל כורחה, זה בפעילות שלה היא כל כך, אני מתאר לעצמי שרוצה לקדש שם שמיים, אין ספק בזה. היא גם עושה את זה, כן? את מה שאתה אומר, היא גם עושה, אבל בהקשר הזה שהיא נאלצת פה להרים ולעודד צפייה בתוכנית שפוגעת ב... במי שהיא הכי קרובה אליהם, אז קצת, לא יודע, משהו פה לא... הבנתי, לא, משהו לא תקין. בלבך ככה מרגיש. כן, אוקיי, כבוד הרב, בוא נראה איזה קליפ יפה, באמת, יפה ומרגש, ונדבר גם עם הזמר, אתה תאהב אותו, אני בטוח, את הסיפור חיים שלו גם אתה מאוד תאהב, אז קבלו את דניאל מדמון, בבקשה. אני חושב, חושב על הסוף, מוותר על הנוף, רוצה להגיע, אבל אני יודע, צריך גם לחיות, חשוב גם לחוות,
בסוף גם נגיע. אמרת לי פעם שהחיים כל כך פשוטים, זוכר שאמרת אם רק נדע מה יש בפנים, המשכת לומר לי אל תפחד מהמחר, כי החיים הם רק פרק בסיפור, סיפור שלא נגמר. עכשיו מנסה קצת להאמין, מתחיל להבין על טעם וריח, אין מה להתווכח, לכל בן אדם מקום בעולם, יחדיו ננצח. אמרת לי פעם כל כך פשוט להתאהב, זוכר שאמרת רק נמצא מקום בלב, המשכת לומר לי אל תפחד מהמחר, כי החיים הם רק פרק בסיפור, סיפור שלא איזה יופי של שיר, איזה יופי של מוזיקה, איזה יופי של זמר, איזה יופי של מילים. כבוד הרב, התלהב פה שאתם לא מבינים איך, ואני אהר, ואני מביא פה דברים שאני יודע שכבוד הרב יתחבר אליהם, ואני מתחבר אוטומטית, ובכלל יש פה הרמוניה של חיבורים. מה אתה אומר, הרב? מדהים, אנחנו ממש שמחים לשמוע את זה, ממש מכניס שמחה בלב, אנחנו... אגב, גם אושרת הבימאית בעצמה, שהיא קשה להעליב אותה, היא כאילו ככה, פתאום... וואו, וואו, ההתלהבות שבאוזן, כמעט, עפה לי האוזן מההתלהבות של אושרת, רק שתדע לך. אבל אנחנו רוצים לדבר איתו עם הזמר המופלא, עם דניאל מדמון. דניאל, היינו, איתנו פה על ארבע זום, אני שכחתי שזה זום, חשבתי זה בטלפון, אהלן דניאל מדמון. מה שלומך בלונדון? תודה רבה, רגע, רק יסדרו פה את ההד, את האקו הזה. הפקה, תדבר יקירנו, נשמע אותך? הנה אני. בוקר טוב, אני, אתה שומע טוב, הרב? כן, כן, ברור. אז אולי אצלך יש משהו, אבל שומעים, בסדר. מה שלומך, אתה בלונדון, נכון? כן, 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 צדיק. קודם כל, אנחנו אוהבים אותך. קודם כל, זה שאתה חב"ד. אנחנו אוהבים חב"דניקים, אוטומטית. אז כבר יש לך את האהבה שלנו. מעבר לזה, אנחנו מאוד מאוד... אוהבים את כולם. אנחנו מאוד מאוד אוהבים את מה שראינו, וגם את הסיפור חיים שלך. אתה רוצה לספר לנו קצת? איך התגלגלת ללונדון, ומאיפה התחלת? ללונדון הגעתי בגיל 27, לפני, מה זה? לפני 10 שנים. והגעתי לפה כדי, הוצאתי 5 אלבומים באנגלית, והמטרה הייתה להגיע ללונדון כדי לעשות משהו עם זה. וככה התגלגלתי, ברוך השם, ושנתיים אחרי, בלונדון, יצא שהתחלתי איזה תהליך פנימי של חזרה בתשובה, הרהורים על משמעות החיים ועניינים כאלה,
תמשיך לדבר על זה, אתה מרגש את כבוד הרב. אתה מרגש את כבוד הרב שבעצמו היה כדורגלן מצטיין בליגת העל, בגיל 21, עשה את מה שאתה עשית, וחזר, והיום אחד הרבנים הכי אהובים, מבית שען ועד מזרחה וצפונה, כל הארץ, הוא הגיע כבר למצרים. אני תמיד משבח אובר את כולם, אבל בסדר, אנחנו... לא, כי זה מאוד, בדור שזה מרגש אותך, הסיפור שלו. אין ספק, אין ספק, מדהים, דניאל, השם ישמור אותך. ממש זה לקדש שם שמיים, ממש מני ככה, סיפור לנו באמת איזה תיבוד דרך עברת. היית חילוני לגמרי לפני כן? גמור. חילוני גמור, ממש, ממש, וואו, איזו דרך. ואפשר לדבר על החיים הפרטיים שלך, כי אם אפשר, זאת אומרת, על זה שהיית נשוי, אפשר להגיד, כן, היית נשוי ללא יהודייה, בעברך. כן, כמעט 15 שנים למישהי שהייתה, זה העולם מברית המועצות, עלתה לארץ ב-92, והיינו נשואים די הרבה זמן, כלומר 15 שנים, ואמא חזרה בתשובה, אז אני זוכר שהיה איזשהו עניין, אני בעצמי, תראה כמה לא ידעתי על יהדות, אני לא ידעתי שזה אסור. או, עד כדי כך. לא היה לי מושג בדבר הזה, הרב שלי מחב"ד, הוא התחיל ככה, ממש בעדינות בהתחלה, לדבר איתי על הדבר הזה, לרמוז לי, לדבר איתי, ולאט לאט אני הרגשתי גם קצת שזה לא שייך, אז לקח זמן, זה לא היה תהליך קצר, זה לקח לי קצת זמן, אבל בסוף יום, היה איזה בוקר אחד שפשוט קמתי ועזבתי את הבית, וזהו, ומשם... לפני כמה זמן, דניאל, כל הסיפור הזה לפני כמה זמן? אני עזבתי את הבית לפני 3 שנים. אבל החזרה בתשובה הייתה לפני, כמה שנים לפני? 7 שנים, כן, לפני 7 שנים. 7 שנים. לקח לי, זה 4 שנים כדי להבין איפה אני נמצא, מה אני עושה, מה צריך לעשות עם זה. תכף נדבר איתך על המוזיקה שלך, אבל לפני, יש לכם ילדים? לא, לא שם כי טוב, כי לעולם חסדו. זה זכות גדול וחסד גדול של הקדוש ברוך הוא, שממש כל התהליך תשובה שלי התחיל, ממש כשהיה לנו את ההתחלה הזאת של לחשוב להביא ילדים, אז התחיל לי כל המחשבות האלה, והחזרה בתשובה, התהליך, וזה לשם כי טוב. מאחל לך הרבה ילדים, תלמידי חכמים, חבדניקים קטנים וחמודים. עם פאות כאלה וציציות, איך אני אוהב את הילדים האלה. עכשיו בוא נדבר עם... זאת אומרת, מדברים פה, אתה יודע, עם סיפור חיים מאוד מעניין, אבל מוזיקאי מחונן, כמו שראית, שגם יודע לטפל בובות, בנוסף לכל. תספר לנו על המוזיקה, אתה עבדת עם גדולי הזמרים בישראל. תספר לנו. עבדתי, תראה, עשיתי פרויקט אחד עם הזמרת מוכשרת מאוד. יסמין לוי. כן. הסופר מוכשרת, כן. כן. ואז כשעברתי ללונדון, אז עשיתי פה, הקלטתי אלבום אחד באנגלית שהיה עם מפיק מאוד, מאוד מעורר השראה בשבילי, קוראים לו סטיב אורצ'רד, הוא היה מפיק של פול מקארטני, של פיטר גבריאל, וגם הוא מפיק את האלבום האנגלי של אביב גפן, גם היה תחת הידיים שלו. כן, זה היה חוויה מדהימה. יפה, והבנתי שאתה רוצה להופיע יום אחד עם אביתר בנאי. אמן, חלום גדול. באמת? הוא... שמני, תארגן את זה. אגב, אביתר בנאי בעצמו הוא מתחזק מאוד, אתה יודע, כבוד הרב. מאוד. הוא גם מתחזק מאוד, והוא זמר מצוין. אז תאמני, נעשה חיבור בעזרת השם. אנחנו נעשה כל מה שאנחנו יכולים. רגע, ושמעתי, יש לך איזה חלום להיות בתוכנית ריאליטי גם, נכון? תשמע, ניסיתי, כשהגעתי ללונדון, אחד הדברים הראשונים שניסיתי זה להתקבל ל-The Voice. אבל העיפו אותי כל כך מהר שאני לא יודע בדיוק מה זה עכשיו. מה הם מבינים במוזיקה אם הם העיפו אותך? מה הם מבינים? אני עכשיו, אגב, הסתובבתי עם הכיסא כשראיתי את הקליפ שלך, תדע לך, אני הסתובבתי עם הכיסא אליך ובחרתי בך, כמו ב-The Voice, בדיוק. אז מה אתה עושה בימים אלה? מלמד מוזיקה, מופיע, כותב, יוצר, מה עושה?
אז היום זה מתחלק, אני יש לי בית ספר למוזיקה פה בקהילה היהודית, אני מלמד ילדים יהודים, חלק מהם בעלי צרכים מיוחדים, חלק פשוט כפעילות אחרי בית ספר, אני מופיע באירועים, בשמחות, בחתונות, בשבת ברכות, זה עושה מוזיקה, כלומר, גם מקליט, ומנסה לעשות עם זה משהו, בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יהיה בעזרי. אמן, מאחלים לך. רגע, ואם תגיע הצעה מ-The Voice בישראל, אתה תגיע? לא, לא. אני לא, אני לא פוסל כלום. אנחנו נהיה בקשר, שמע, עדיין נשארו כמה קשרים רופפים, אנחנו ננסה לעשות מה שאנחנו יכולים, ואתה יודע, כל בורא עולם מחליט בסופו של דבר, אבל בהחלט יש לך מקום, גם אתה איש מעניין, ועשית דרך מעניינת וחשובה מאוד, מה זה חשוב? המסירות נפש שלו, אין ספק שאלוקים ירים אותו גבוה בעזרת השם, ויהיה לו ברכה והצלחה, ובאמת, תשקול את זה, ודבויס בישראל תצליח בעזרת השם. אמן, אמן, וכן, גם תפיץ ככה קצת תורה וקצת... זה התפקיד שלך, דניאל צדיק. ואנחנו, אתה יודע, אתה גם הצטרפת לחסידות שאני באופן אישי, ומי לא בעצם? מה זה? מה זה אוהבי? אני גם מקבל... אני מחובר לאנשי חב"ד, כולם... אתה יודע מה, תמיד אנשי חב"ד, פתאום דפיקות בדלת, איש חב"ד מהרב, הרב של מוצקין, הרב שמעון אייזנבך, שולח לי איזה, איזה ספר של הרבי הגדול, ומשלוח מנות, וזה. ועוד מישהו מחב"ד, חמוד אליעזר, אליעזר ואילה, שיש להם פה פינה אצלנו, שולח לי בדואר ספר, ספר התניה, במתנה, הם אוהבים, הרבי לימד אותם לתת ולתת, הרבי, הצדיק. זה הגדולה והמעלה, שהם ממש מאחדים ונמצאים בכל מקום כמעט בעולם, ומאחדים ועושים אהבת חינם, זה מעלה גדולה בפני עצמה, זה המטרה באמת. כן, בלי ספק. מה עם עלייה לישראל? עלייה לארץ, אתה חושב על זה? זה נקודה, נגעת פה בנקודה, אני... כל הזמן מחשבות על זה, אני חושב שגם הרבה ישראלים שאני מדבר איתם פה, אני חושב שכל אחד מהם, בין, לא משנה מה מצבו, בין אם הוא נשוי, ילדים, רווק, או... לכולם יש את הרצון הזה לעבור, לחזור לארץ ישראל, אבל כמו שאתה יודע, אפילו לעבור מ... לעבור כן, מירושלים כן, לראש פינה, כן. זה פשוט. אני, תאמין לי, מהסלון למטבח אשתי לא יודעת להעביר אותי, מהסלון למטבח זה סיפור, אני אומר, אבל אנחנו נעשה הכל שאתה תבוא לארץ ישראל ותהיה פה זמר גדול ותפיץ את היהדות, את אהבת השם, ואהבת הרבי מלובביץ' הצדיק, עליו השלום. דניאל מדמון, אנחנו מודים לך מאוד, תודה רבה, באמת, אתה זמר מעולה ויוצר מכונן. אני מודה לכם. תודה, תבורך ושבת שלום, להתראות. מדהים, בחור מדהים. אפשר למצוא חבדניק שהוא לא חמוד, אין. אתה לא, תתחפש, תחפש, לא תמצא. רק חמודים ונחמדים. אז אנחנו נצא להפסקונת ואנחנו כבר שווים. ושבו בנים לגבולם. תודה שנשארתם איתנו, תודה ששבתם אלינו, תודה ששבנו אליכם. הרב הצדיק, עד עכשיו, מה אתה, איך אתה מסכם את 40 דקות? שמחה, ברוך השם. שמחה. ממש... כן, שמחה. תמשיך להיות שמחה, אבל בסוף התוכנית יהיה לנו איזה אייטם כזה שהוא כן, קצת... כן, הוא קצת... הוא מאוד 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 מעניין ומאוד חשוב. מאוד. אבל לא הייתי מגדיר אותו כשמח במיוחד. אבל הוא, אולי הוא יהיה מנה... כן, יהיה זה בו... החלק, זה, בכל דבר בחיים יש את הצד הטוב והצד הפחות טוב. אנחנו נעשה הכל כדי לנחם ולעודד את מי שצריך. כן. אנחנו מדברים כמובן על איזשהו מקרה שקרה, כן? כן, מקרה אסון. אסון שקרה. טרגדיה, אפשר להגיד. בית שיען, ילדה בית שיען. גל אליהו. כן, אבל... והיום אנחנו, כן... שנתיים, מציינים שנתיים. כן. אז אנחנו בהמשך, בשעה השנייה, אנחנו נדבר עם ההורים שלה, נראה תמונות שלה, סרטונים. כן, חשוב מאוד שהצופים יישארו איתנו, כמובן. לכבד את זכרה, וגם נזכיר את כל נושא תאונות הדרכים, זהירות בדרכים. כמה זה חשוב, כמה זה יכול לגרום לטרגדיה ואסון ול... אז זה יהיה בשעה השנייה, ולא רוצה לדכא אתכם כבר מעכשיו, כי תכף יש לנו את קטע הומוריסטי עם, עם האחים דוידוב שיחיו, המצחיקנים והאהובים, שתכף מנסים להעלות אותם בזום, ובדיוק אושרת אומרת שהם עלו כבר בזום, אז למה אני סתם בלבל את המוח, ולמה אני חופר? אז בואו תראו לנו אותם, את האחים דוידוב. הנה הם! אני מחכה ליום חמישי כדי לראות... הרב עצמו דיבר איתי אתמול, אמר יש דוידוב, אמרתי אני לא בטוח, אמר אני לא מגיע. קיבל היום הודעה, יש דוידוב, התניע את הרכב
מבית שען, ונסע כמו מטורף על 80 כמש, אפילו קצת פחות, והגיע והוא מחכה לכם. מה שלומכם? אחלה, נהדר. ברוך השם, מחכים שהכל, זהו, מתחיל להיפתח, זה נהדר. אבל לפני זה אנחנו רוצים להגיד לך, מני, קודם כל שלום גם לרב, אבל גם לך, מני, ברכות על התוכנית החדשה שלך. לטמה. תודה רבה, תודה. לטמה, זו השאלה, מה זה לטמה? נו, למי? לשמאל, לכל תוקפי הרבנים, לכל מחללי היהדות, לכל, גם קצת לרפורמים, הייתי אומר, לכל אלה שאתה יודע, שהם פשוט קצת מסכנים את המדינה היהודית, לפעמים קצת הרבה, להם, בגדול. אבל לכם אני רוצה לתת חיבוק, אני כבר מחוסן פעמיים, אז אני כבר יכול להתחבק עם האחים דודוב. אז אתם מוזמנים אליי לקריית מוצקי, תביאו את הנשים היפות והטובות, וגם את הילדים, ותבואו כבר. תכין כבר. אז תעשה גם תוכנית נוספת, תקרא לה חיבוקי. בשמחה, אני יכול לקנות לכם את הבובות האלה, אתה זוכר את הבובות האלה שהיו נדבקות מאחורה עם מה זה? חיבוקי? כן, זה יעל אבוקסיס הייתה... לכל הנושאים שהוא אוהב, לכל הדברים שהוא אוהב, זה חיבוקי, זה יכול להיות לך כמובן. נכון, מה איתכם, איפה אתם באולפן היום אני רואה, נראה לי. אנחנו תמיד עובדים, אנחנו במשרד יושבים, כותבים, מכינים את עצמנו, ולמופע החדש שלנו איתך, אנחנו כבר עובדים מוכנים כמו מילוש ותותח, בתים כבר להתפוצץ החוצה עם זה. יאללה, בעזרת השם, יש כבר... התגעגעתי כבר. יאללה, יש איזה תאריכים סגורים, משהו כבר שאפשר... מתחילים? במסעדה הבוכרית לפחות, משהו? אנחנו ממתינים בסבלנות, אנחנו ממתינים בסבלנות, ואוטוטו זה קורה, ואנחנו כמובן נודיע קבל עם ועדה. בינתיים. יאללה חברים, לכו להתחסן, אם שווה להתחסן, רגע אני רק אגיד משהו, אם שווה להתחסן, זה כדי להגיע למופע של האחים דודוב. זו סיבה להתחסן, רק שתדעו לכם. כן, חי, דבר אלינו. יש דיליי כזה. זו חובה, די, אנחנו כבר שנה מחכים לזה, וברוך השם שנתן לנו את החיסונים האלה, ושנתן לנו כזה ראש ממשלה שדאג לנו, שיהיה לכל עם ישראל ובשפע ולא יהיה חסר, ואפילו דואגים פה לשכנים מסביב, שלא תמיד מגיע להם, אבל כל הכבוד שיש לנו באמת כזאת ממשלה. האמת, נתנו להם נגד שחפת, הם לא יודעים, זה חיסון נגד שחפת בכלל, הם לא סיפרו להם, זה לא מה ש... חי ורונן, אני חושב שאתם המנה השלישית, כי אתם תכניסו שמחה, וזהו, האדם מתרפא. אלה שעושים כאילו, השכן את השם של זה, הנוע... פלצבו, כן, את זה נתנו להם. פלצבו, כבוד הרב החמיא לכם, הוא אמר שאתם החיסון השלישי. המנה השלישית. אתם המנה השלישית שתרפא את האדם לגמרי, סופית. כי האדם, התורה אומרת שהשמחה מחיה את האדם. לא, היא לא מתכוונת, דיברתי עם אשתך, היא אמרה שאתה רק מקסימום לפעמים מתנהג כמו הרבה. אבל לא ברמות של מכה 11. מה כבוד הרב, מה רצית להגיד? אני אומר, לא, אבל באמת, יש לי אישה נהדרת. תראו מפחד, עכשיו, למה אתה צריך תמיד להגיד את זה? כן, הוא נבהל. הוא נבהל. באמת שאני מכיר את אשתו, והיא נהדרת זה understatement. היא מדברת מאוד מאוד יפה לה, היא באמת מכבדת מאוד. זה לא סתם אישה, זה אישה בוחרית. כשאני חוזר הביתה מוקדם מהעבודה, איך אישה בוחרית מקבלת את בעלה? האם שלי, איזה כיף שאתה מוגדרה, רגע מהמוגדרה. אנחנו נעשה כל כך כיף עכשיו, אני אמא שלנו, אוכל הכי טעים שתאכיעו אהב, ואנחנו נגביר לכם מקבי, ונעשה לכם מסאז'. אתם רואים? ככה זה בחלומות. במציאות זה נראה יותר ככה. מה זה, למה שיתפטרו אותך? למה שיתפטרו? למה? מה אכפת לך? אתה מודע בשבילך, אתה מודע. אוקיי, הבנתי.
הבנתי, הבנתי. למחרת אמרתי שלא רוצה שאני אבוא מוקדם, לא קרה כלום, זכותה, נשארתי בעבודה עד מאוחר, ניקיתי שולחן עד 12 בלילה, כבר לא נשאר מה לעשות. חזרתי הביתה ב-12 בלילה, מה היא עושה לי? היא לא יכלה לשחרר אותך קודם? מי? אתה יודע, אתה מעד מי? אין, אין, אני חוזר הביתה מהעבודה, ביום רגיל, אישה נורמלית שואלת. יפה, אבל בדיוק בזמן, על הדקה. השתדלתי. על השנייה. אני תמיד דייקן. להכין לך משהו לאכול? לא, אל תתרחי, אל תעבדי קשה, לא צריך להכין לי שום דבר, אני שבע, תודה רבה, לא צריך, תנוחי. אז עכשיו אתה כדוכל אצלם! אצל מי? אלוהים! אמרתי, אוקיי, אוקיי, לא רוצה? סבבה. חזרתי למחרת הביתה, רעב, מת. כל היום בעבודה לא אכלתי כלום, לא שתיתי כוס מים, עד שעה 5, אני גמור, עוד מהמדרגות צועק לה, אשתי, תכיני לי אוכל, אני רעב! מה היא עושה לי? מה קרה? רבתם? אני לא יודע מה את רוצה ממני. למחרת אמרתי, אני בעצמי עם השם. נכנסתי למטבח, לקחתי עופות, ניקיתי, לקחתי תפוחי אדמה, קילפתי. לקחתי מחבד, התחלתי להכין משהו ככה על הכיפק. היא עושה לי... מה, זה בטטה? כן, בטטה. זה בצל? כן. מה, זה מכין מחק? אני מכין משהו טעים. כי לא אוכל שלי נותן לי! יאוי, אלוהי! די, נמאס לי, אמרתי, די, אני לא יכול יותר, רצתי למרפסת, עליתי למעקה, אמרתי, שלום, תודה רבה, חיים נפלאים, אבל לא בשבילי, הכסף מתחת לבלטה, התכשיטים בניאגרה, אני הולך, שנייה לפני שאני קופץ, היא רצה אליי. לא, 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 אמרתי, עכשיו היא תתנצל. הדרך לבוק, אתה יכול למצוא פה כשאתה זבל? אשריכם, למרות שהיו כמה תקיעות שם, זה היה קורה עדיין, אבל חייבים לשקם את הזום הזה שאני לא נפספס... זה הקליטה אצלם אומרת, אבל... טוב שהקדמת, שבח על האישה שלך. פתאום קלטתי את עצמי כמה שניות ככה. נכון, כמו אחרי החיסון הראשון. ככה היית אחרי החיסון הראשון, אתה זוכר? אני זוכר את זה. לא יודע אם אתה זוכר. אחים דודוב, אנחנו תמיד פשוט... תמיד שמחים בכם. שמחים בכם ואוהבים אתכם, ותודה רבה שאתם מוצאים בשבילנו זמן להצחיק אותנו ולשעשע אותנו ולשמח אותנו. תודה רבה. תודה רבה. ודש לאישה הנפלאה שלך תודה לכם שאתם נותנים את הזכות לשמח, ביתם ישראל. בשמחה רבה, תמיד באהבה, ותודה רבה. דש לנשים המדהימות שלכם שעשיתם בין כתב סטלבט, אבל אנחנו מכירים אותן לשנותנו. ביי, שבת שלום. כל טוב. להתראות, תודה רבה. מדהימים, ממש... כן. חבל, היה להם קצת תקיעות בזום, אבל... הישראלי היפה, אתה יודע, מכיר את הפינה היפה הזאת, הישראלי היפה, אז בגלל זה אנחנו חייבים למהר לישראלי היפה, שנמצא איתנו על הקו. שלום וברכה לך, דור, דור חדד, הישראלי היפה. דור חדד. שלום, בוקר טוב, מני, מה שלומכם? אהלן, בוקר טוב. אני פה עם הרב יוסי הרם, הצדיק. שלום, דור צדיק, שלום עליכם. שהוא אוהב את הפינה הזאת כל כך, כי הרב הרם אצלו... כל הישראלים יפים, אבל הוא אוהב, כן, הוא אוהב להכיר את הישראלים הכי יפים שיש, ואנחנו מלקטים אותם, ואותך ליקטנו בגלל שיש לך... הנה, כבר רואים אותך פה עם... הנה, רק אהבת ישראל תנתח. זה כבר אומר ישראלי יפה, בבקשה. שריך, שריך, כל הכבוד. זה בן אדם שיש לו, מעביר מסרים חברתיים, ובנימין נתניהו. זהו, זה... איזה יופי, ועם הרב גרוסמן. איזה... אז ספר לנו קצת על עצמך, דור חדד, על מה אתה עושה. היה לך איזה סיפור, משהו עם... תספר לי אותו, תספר לי. חבר שאני ארוס לעשות. כמובן, כל שלום לכולם, שלום לקהל בבית. ככה. אני קודם כל בכלי פעיל חברתי, עוסק בהרצאות, בקירוב, מתעסק עם בני נוער, מתנדב בבית תמחוי עמותת טוב לב, וכל המטרה שלנו בעצם זה לעשות טוב, לאחר, לעשות קידוש השם, להראות את היהודי הטוב שבנו, וזה חלק מהתוכנית שאתם עושים, ובאמת אני אומר שפה באמת על מה שאתם עושים, כי אתה יודע, לפעמים אנחנו שומעים רק דברים רעים בתקשורת, דברים שליליים, כל פעם סיפורים לא טובים, ופתאום אתה יכול בעצם להעצים את מה שאתה עושה בצורה חיובית, בזה שאתה עושה מעשה טוב, וזו המטרה שככה לקחתי לתשומת לבי את הפרויקט הזה של אהבת ישראל, אהבת חינם, להפיץ את זה,
ואתה רואה בעצם שאתה רואה ניצוצות שבעצם חבל שלא הגיעו להם גם לפני כן. אז אני אומר, זה המטרה שלנו. אתה יודע, אנחנו הרבה לומדים גם מהרב גרוסמן, שבאמת, מה זה אהבת ישראל, מה זה מודל לחיקוי. כן, אחלה מורה, אחלה מורה. אבל יקירי, הם הגבילו אותי קצת בזמן בגלל שנכנסות לזה, אז בואו תספר לנו רק על הפעילות שלך, על איזה מקרה שעברת. כן. אז יאללה, תספר לנו. אז בעצם אני כל מה שאני רוצה להסיק בהרצאות, מדבר עם בני נוער בעיקר, מלמד אותם באמת מה אפשר לעשות בשביל האחר, כדי להקביל את העניין של אהבת ישראל, להיות רגיש לזולת. ובעצם לפני 4 חודשים, קראו לי למילואים קרוב ל-30 יום, דבר שקורה ככה להרבה חבר'ה מילואימניקים. ולקראת סוף השחרור מהמילואים, פתאום משום המפקד החליט לשחרר אותי הביתה. בדרך חזרה הביתה פתאום אני קופץ איזה פוסט בפייסבוק על אשת נשיא המדינה, זכרונו לנחמה ריבלין. ומשהו שם ריגש אותי בייחוד שבה ומה שהיא עשתה, שבאמת שזה היה משהו שלא לא, לא, לא ציפיתי לו באותו רגע, לא כזה ידעתי לה יותר מדי מידה לפני כן. והחלטתי במקום ללכת הביתה בגשם, ללכת להתנדב בבית המחוי שאני בו פעיל. וככה בבית תמחוי, מה שאני בדרך כלל עושה, זה גם עובר בבתים, לשאול אם מישהו צריך עזרה, גם בבית תמחוי אם מישהו צריך עזרה. איזה איש חמוד אתה, יאללה, איזה איש טוב אתה. למרות שאין לנו זמן, אני חייב להגיד את זה באמצע, איזה איש מתוק. אז אני ממש אגדיל את מה שאני אומר, בעצם מה שעשינו בסופו של דבר, הגעתי שם לאיזה בית, אישה הרה, קרוב לחודש תשיעי, ואני שואל אותה אם הכל בסדר איתה, אם הם צריכים עזרה, וככה ראיתי שהיא לא איתי פשוט. ואז אני מדבר איתה ורואה באמת שהיא לא איתי, ואני אומר לה, גברת, צריכה אולי אמבולנס, רופא, לא, לא, לא צריך, הייתה עולה חדשה מצרפת, ואני רואה שהיא לא איתי בשיחה, לא בעזרה ולא בהתנדבות ולא בשום דבר, ואני בעצם אומר לה, תראי גברת, אני לא לוקח פה רזיקה, יש לי פה רכב למטה, אני לוקח את הרכב לבית חולים. לא, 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 התעקשתי, לקחתי אותה לבית חולים, ובירכתי אותה לשלום. ככה בגדול נגמר הסיפור, אחרי כמה חודשים, שזה בחודש האחרון, קיבלתי שיחת טלפון ממש מפתיע מאותה אישה שסיפרה לי, ברוך השם בחסדי שמיים, שבזכות זה שלקחתי אותה והתעקשתי, ניצא לה הילד שהיה ברחם. לצערנו הילד... וואו, וואו, וואו. אתה לא מבין איזה זכות יש לך בשמיים, אחי יקר, אני מה זה מתבאס? מתבאס שנגמר לנו הזמן, אני מה זה מתבאס? מה שחרון, הסיפור הזה הגיע לנשיא המדינה, הביא לי על זה מכתב הוקרה. ואנחנו נראה את המכתב הזה. אחרי החדשות אני אזכיר את דור חדד ונראה את המכתב שקיבלת מהנשיא, ואתה איש מדהים, והישראלי הכי יפה שיש, באמת. דור חדד, תזכרו את השם, אני צדיק. תודה, תודה, תבורך, תמשיך לעשות טוב. שבת שלום, אוהבים אותך. יואי, זה בסה, הייתי באמת תמשיך לדבר איתו, אבל חייבים לצאת להפסקונת ואז חדשות וחוזרים. איזה אנשים יפים, ביי. תודה לכם שהייתם סבלניים, וישבתם, וחיכיתם לנו, ואנחנו מיהרנו לחזור. כבוד הרב כבר הספיק לעשות קניות בבית שאן ולחזור. יש לו, אתם יודעים, יש לו איזה רכב שאתם לא מבינים מה זה. כאילו רכב חלל, שמייצרים רק בבית שאן. יש במפעל של המכונות זמן, גם שם, זה אותו מפעל. עכשיו אנחנו עוברים ליקירנו שלום פרץ, שהוא גם בין היתר צייר מעולל שצייר את ציור הקיר הגדול בעולם בזמנו, ב-90 ומשהו, הוא נכנס לגינס, אתה זוכר אותו. והוא, יש לו כל מיני סיפורי מדרש על אנשים מופלאים, והוא איתנו על הקו, שלום פרץ, שלום שלום פרץ. שלום, מני הצייר, שלום לרב יוסי הרמה. ולכל הצופים של התוכנית הנפלאה הבוקר עם מני הסייג. מני, תודה, אנחנו תודה. בעזרת השם, לפי מה שאומרים בחדשות, כנראה בעזרת השם בשבוע הבא, הולכים לפתוח את עונת החתונות, הקלות מחכות, החתנים מחכים, המשפחות יאללה, מחכות. יאללה, בעזרת השם, ואולי גם שלנו, המוזמנים, אולי גם מוזמנים כן, יגיעו. כן, בעזרת השם. אז הסיפור שלנו עוסק באיזה שתי משפחות שהשתתחו ביניהם, והשידוך הזה נעשה כמובן על ידי שטחן או שטחנית לפעמים, והאירוע כמובן התקדם והם עשו אירוסין, וברוך השם המשפחות יצרו את הקשרים ביניהם עד לחתונה. החתונה הייתה אמורה להתקיים כחודש ימים מאוחר יותר, והנה העניין הזה של הקשרים הטובים שנוצרו ביניהם עד החתונה, זה היה בתקופה של חופשות קיץ, והם החליטו שהם מחליפים דירות ביניהם. המשפחה של החתן שהתגוררה בדרום
לקחה את הדירה של המשפחה של הכלה שהיא התגוררה בצפון, וכמובן גם ההפך, והם נופשים כל אחד באזור שלו, והם נהנים והכל בסדר גמור, והנה באחד הימים, האמא של החתן קצת הרגישה איזשהם כאבי ראש, לא משהו מיוחד, והיא חיפשה בארון של אמבטיה, אולי איזה כדור אקמול, ופתאום צדה את עיניה, או יותר נכון, צד את עיניה, יותר נכון, איזה מרשם שהיה על שם הקלה, והמרשם הזה הכיל כדורים מאוד מאוד חזקים, פסיכיאטריים, שמי שלוקח אותם מאוד מאוד קשה לו לתפקד, והיא קוראת לבעלה וגם לחתן, והיא רואה שהשם של המרשם, המרשם על שם הקלה, וזה מאוד מפריע לה, והם מתקשרים מיד לשטחן, והם אומרים לו, תשמע, זה לא בסדר, אתה לא הודעת לנו את הנקודה הזאת, והשטחן היה מאוד מופתע, הוא גם בעצמו לא שמע אף פעם, והיה שם איזשהו דין ודברים לא נעים, והם כעסו, והשטחן ביקש לעשות איזשהו טלפון, להתקשר לצד השני, להורי הקלה, הוא מתקשר אליהם, והם גם כן כועסים שמחטטים להם בארונות בבית ובמסמכים אישיים, וחוץ מזה הם אומרים שהם גם לא מעוניינים כל כך בשידוך הזה, שהמשפחה הזאת מחטטת וגם מוציאה שם רע, והאימא מסבירה שיש לה קלה סבתא שהיא בת 95, והקלה נושאת את השם שלה בדיוק, זה השם של הקלה. הקלה שהייתה בת קונים היא קרויה על שם הסבתא, וזה בכלל מרשם של הסבתא, והיא, האימא, היא אחראית לקנות את הכדורים, זה הכל, את התרופות. אז היה פה דין ודברים, והשטחן מוצא את עצמו באמצע, והוא הציע לשתי המשפחות להרגיע קצת את הרוחות, והציע לפנות לרב יצחק זילברשטיין. הרב יצחק זילברשטיין הוא רב מאוד גדול, הוא פוסק ענק, הוא פוסק של בית החולים מעייני הישועה, בעניינים מאוד מורכבים ומסובכים, ואנשים מגיעים אליו עם כל מיני סיבוכים שהם קצת מורכבים. והנה מגיעים אליו שני המשפחות, ההורים משני הצדדים, החתן, הכלה, וגם השטחן כמובן שהביא אותם, והם נכנסים לרב, והרב שומע בסבלנות את הטענות משני הצדדים, ואחרי שהסבירו לאמא של החתן שזה בעצם מרשם של הסבתא, עכשיו הצד השני של הכלה היו פגועים, ואמרו שהם לא רוצים להשתדך עם אנשים שמחטטים ומוציאים שם רע. אז הרב יצחק זילברשטיין שמע כמובן את הכל בסבלנות, והסביר להם שהייתה פה בסך הכל אי הבנה, בדרך כלל שמחליפים דירות, ודי מקובל שפותחים איזה ארון אם רוצים לשתות איזה קפה או אם רוצים איזה סוכר. אז הוא הסביר שבסך הכל האימא של החתן חיפשה כדור אקמול, והיא לא חיפשה בשום דבר, המרשם הזה היה גלוי מול העיניים, וזה מה שיצא, יש פה איזושהי הבנה. והוא הסביר להם הרב יצחק זילברשטיין שזה מבוסס על התלמוד הבבלי במסכת בבא מציעא, דף מ"ג ג', שם בשורה הראשונה שמתחילה במתניתין, הכוונה שונים, משננים, כתוב שם המפקיד מעות, מעות זה הכוונה מטבעות של כסף, כן. אצל שולחני, שולחני היה חלפן כספים בזמנם, אז המפקיד מעות אצל שולחני, וזה הנקודה שקשורה לסיפור שלנו, אם צרורים, הכוונה, אם הם קשורים באיזה שקית שהיא קשורה בקשר מסוים, או מעטפה שהיא סגורה בסגירה מסוימת, לא ישתמש בהם. והסביר להם הרב זילברשטיין, שליטה, שהסביר להורים של הכלה שהאימא של החתן לא עשתה שום דבר בכוונה. וזה מה שקרה, זה טעות.
והארון הזה לא היה סגור. אנחנו רואים לפעמים בסופרמרקטים לפני פסח, עוד מעט אנחנו נראה את המראות האלה של מדפים שלמים שסגורים בניילונים, ממש בדבק חזק, וזה גילוי דעת של מנהלי הסופרים ושל המשגיחים ושל עם ישראל הקדושים, שהמדפים האלה הם חמץ והם מחוץ לתחום. זאת אומרת, הרב זילברשטיין הסביר בנחת לשני הצדדים, שאם אדם רוצה לעשות איזה גילוי דעת מסוים, שהוא לא רוצה שישתמשו בארון שלו, או שלא יגעו לו בדברים שלו, הוא דואג לעשות איזשהו סימן. הוא שם פתק, נע לו לגעת, הוא שם איזה בבק סלוטט, או שהוא נועל את זה. וברוך השם, הכל חזר על מקומו בשלום, והרב גם אמר שמותר לסבתא בת 95 לקחת קצת כדורים כאלה, שקצת תירגע קצת מהחיים שהיא עברה. זה סיפור ראשון בענייני שידוכים, מני, ואנחנו... מעניין, אתה יודע למה זה נוגע אליי? אתה יודע למה הסיפור הזה נוגע אליי במיוחד? כן, אני לוקח כדור. אני לוקח כדור כזה. אני לוקח כדור פסיכיאטרי יומיומי, כן, כן, אני... לא, איפה הכדור? אני רגע מהשמאל, אני לוקח. היו לי התקפי חרדה מטורפים. היו לי בהתקפי, כן, היו לי התקפי חרדה מטורפים, שזה כמו התקפי לב, וזה כנראה חוסר סרוטנין במוח וכאלה. אז זהו, נאלצתי. גם אני נפלתי במקום הזה. אז אם יפתחו לי את המגירה, ימצאו את זה גם. תראה, אנחנו דיברנו על כדורים שמשפיטים את הבן אדם לגמרי, אתה... אתה לוקח כדור שהוא בעצם סוכריה. אנחנו נמשיך לאבן עזרא, זה דמות, האבן עזרא. אבן עזרא, כמובן. חכמי, ימי הביניים, כן. תקופת תור הזהב בספרד. אז האבן עזרא, כמובן, היה שייך לתקופת תור הזהב, והוא חי בסביבות 1000 לספירה למניינם. והוא היה משורר ובלשן ופרשן מקרא ופילוסוף ואסטרונום, ומני, אני רוצה להגיד לך משהו שרוב הצופים לא יודעים. בירח, שאנחנו יודעים שהגיעו לירח בשנות ה-60, אז בירח יש מכתשים כמו שיש מכתש רמון, המכתש הגדול והמכתש הקטן. נכון, זה נוצר מאסטרואידים, הבנתי, כן. יפה, אז זה מקובל בעולם, גם אם תפתח ספרי מדע באנגלית, אז זה מקובל בעולם שיש שם שני מכתשים מאוד מפורסמים, ואחד מהם קרוי על שמו. ים השלווה? לא, יש את ים השלווה ועוד אחד. נכון, יש הרבה מכתשים, אבל אחד הגדולים והמפורסמים זה נקרא מכתש עזרא. אבן עזרא, ככה זה כתוב באנגלית. וואו, על הירח? על הירח? כן, כן, אז אני תכף אסביר גם למה. אבן עזרא בשנת 1000 לספירה עסק באסטרולוגיה ובמתמטיקה ובאסטרונומיה, וכמו שאמרנו, שתי מכתשים גדולים בירח, הם נקראו על שם שני גדולי ישראל, אחד על שמו של אבן עזרא ואחד על הרב זקוטה, זכר צדיקים לברכה. והמכתשים האלה, למה הם קרואים על שמם? שהם חידשו, הם חידשו מדעים, הם היו עוסקים באסטרונומיה, שני הרבנים האלה, ועוד רבנים גדולים בתקופת תור הזהב, כידוע, הרבנים היו מאוד מלומדים עם ידיעות נרחבות אדירות. חוץ מזה שהם היו ענקיים בתורה, הם היו גם מדענים וגם משוררים, הם היו אנשי אשכולות אדירים. וגם עכשיו, רופאים כמו הרמב״ם. כן, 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 גם עסקו ברפואה. עכשיו, לא לחינם תל אביב, הרחובות הראשיים שלה, תשים לב, למשל הרחוב הראשי של העירייה... אבן גבירול. אבן גבירול, נכון, זה השם רבי כן. שלמה, אבן גבירול, שגם כן היה פילוסוף. בהחלט. כן, היה פילוסוף והיה רופא, ומי שמכיר את האברבנל, שזה גם רב מאוד גדול שהבין בחוכמת הנפש, ועוד קראו על שמם והרמב״ם ועוד. נחזור לאבן עזרא. אבן עזרא היה מתמטיקאי גדול, וכל אחד שמחזיק מחשבון היום חייב את החישובים שיש במחשבים של היום לאבן עזרא, וכל העולם יודעים את זה, ולצערנו לא כל אחד יודע את זה פה בישראל. הנה, הנה, עכשיו אני יודע את זה, סיפרת לי, עכשיו אני יודע את זה גם שסיפרת לנו את זה. ברוך השם, ברוך השם. עוד
עוד כמה ידעו את זה. עוד נקודה, כל אחד שמחזיק מחשבון ביד, הרי החישובים של המתמטיקות והמתמטיקה, האבן עזרא, אפשר לפתוח באנציקלופדיה ולבדוק אותי, האבן עזרא הוא חידש את החשבון העשרוני. זאת אומרת, כל החשבונות העשרוניים ושברים, ואת כל האגף הזה של החשבונות הללו, זה חידוש של האבן עזרא. עכשיו נגיע לחשבון מתמטיקה בסיפור מאוד מאוד יפה. אבל אם אפשר קצרה, כי נגמר, הזמן כבר נגמר לנו מזמן, אבל... סיימנו. רגע, איבן, עוד מילה. איבן עזרא גם כתב את חיילי תשוקתי, אם אני לא טועה. אם אני לא טועה. המזמור שמתחיל את יום הכיפורים. נראה לי, אולי. לא, אני אתקן אותך, זה רבי יהודה לוי. יהודה לוי כתב את זה? כן, טוב. עוד גדול, עוד גאון. אותה תקופה, אותה תקופה. עכשיו תראה, אנחנו נספר סיפור של דקה וחצי ולא יותר. בתקופתו היה פסק דין, באו לפניו שני אנשים. מה הסיפור היה? היה בן אדם אחד שהיה סוחר באבנים יקרות מאוד, ביהלומים. והוא הלך בדרך איזה יום וחצי וטעה בדרך, והוא נתקע בלי אוכל, בלי שתייה. וברוך השם נעשה לו נס, והוא רואה מרחוק איזה שני דמויות של אנשים. הוא מתקרב אליהם, ממש כמעט מעולב, ואומר להם, רבותיי, אם אפשר לתת לי משהו לאכול. לאחד מהם היו שני פיתות, או יותר נכון שתי פיתות, ולשני היו שלוש, והם אמרו, בוא בדיוק אנחנו אוכלים, בוא נשב ביחד ונאכל. אכלו שלושתם ביחד והצילו אותו. הבן אדם הזה הרגיש טוב, וכאותו קרה, הוא הוציא חמש אבנים טובות, יעלומים, שהיו שוות הון תועפות, ונתן להם את זה מתנה, הם שמחו, ונפרדו לשלום. האדם עם השתי פיתות אמר, בוא נחלוק את זה חצי חצי, אכלנו כולם ביחד, שניים וחצי יעלומים לך, שניים וחצי יעלומים לי, או הערך שלהם הכספי. הוא עם השלוש אמר, מה פתאום? אני תרמתי למערכת שלוש פיתות. אתה תרמת שתי פיתות. אני שלוש יעלומים, ואתה שתי יעלומים. הלכו לאבן עזרא. ואני רוצה רבותיי מהפסק הזה שתבינו שגדול בתורה פוסק הלכה, גם אם זה לא נראה לכם, יש פה שכל מאוד גדול שלפעמים הבן אדם עם הארץ לא מבין אותו. הרב אבן עזרא פסק חצי חצי? לא. פסק שלוש שתיים? לא. אבן עזרא פסק ארבע יהלומים לאיש עם השלוש פיתות ויהלום אחד לאיש עם השתי פיתות. ומה הסיבה? אם אנחנו לוקחים חמש פיתות ומחלקים אותם לשלוש, יוצא לנו 15 חלקים. זאת אומרת שכל אחד אחר חמש חלקים. 15 לחלק לשלוש זה חמש. זאת אומרת, האיש שתרם שתי פיתות, הוא תרם שש חלקים. ואם הוא אכל חמש חלקים, הוא תרם לאורח חלק אחד. בוא, איזה גאונות! והאיש עם השלוש פיתות אכל חמש חלקים בזמן שהיה תשע חלקים, זאת אומרת שהוא תרם לאורח ארבע חלקים, ולכן החלוקה ביהלומים הייתה ארבע אחד. ואם זה היה בזמננו, היו מיד מגישים בגץ. נכון, איזה בגץ, הלוואי בגץ היום מגיעים לקרסוליים של האנשים הדגולים האלה בפני אלף שנה, אתה מבין את החוכמה שלהם. תשמע, יקירנו, אנחנו כל הזמן לומדים ממך, כמו שאתה לומד אותי בפייסבוק, בהודעות, על המדרשים ועל הגמרא, ותודה רבה, באמת, שלום, שלום פרץ. חזק וברוך. השם יברך אתכם, את כל המאזינים, את כל עם ישראל, כל טוב. שבת שלום, תודה רבה. איזה מדהימים גדולי ישראל וגדולי הספרד, כן? אין ספק. כן, אז אנחנו נצא להפסקונת וחוזרים הפעם לדרשה של כבוד הרב על פרשת השבוע, שהיא מאלפת באלף. בלי ספק, כבר חוזרים. אהלן חברים, אנחנו ממהרים לדרשה השבועית של כבוד הרב על פרשת כי תישא, שכוללת בתוכה גם את מפגיני בלפור, עגל הזהב, סליחה, את... חטא העגל התכוונת. חטא העגל, כן. כבוד הרב, בבקשה. המיקרופון שלך. אז שלום לכל הצופים, אנחנו הפרשה של השבוע, פרשת כי תשא.
והפרשה הזאת יש בה הרבה הרבה עומק והרבה דברים מאוד נפלאים. אחד מהדברים שלפעמים קורה במשפחה, מן, אתה יודע, לפעמים אדם, אמא באה, מערכת כל המשפחה ומתחילים לספור כיסאות, את הצ'ף פה, תספרו כמה יש לנו, ואז היא אומרת, אל תספרו, אסור לספור. נכון. מה היסוד של זה? מאיפה זה בא באמת שאסור לספור? אז זה בא מהפרשה של השבוע הזאת. למה? כי הקדוש ברוך הוא בעצם מבקש ממשה רבנו לספור את עם ישראל, כי תשא את ראש בני ישראל, כן? הקדוש ברוך הוא מבקש ממשה רבנו בתחילת הפרשה, תספור לי את עם ישראל, אבל אל תספור לי אותם בצורה רגילה. אלא תספור אותם בדרך שתיקח מכל אחד מהם מחצית השקל. זה מה שעשינו בפורים, זכר מחצית השקל. הקדוש ברוך הוא מבקש משה רבנו בעצם בדרך אחרת, ועוד הוא אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אם לא תספור אותם בצורה כזאת, ותספור אותם בצורה של גוף כל אחד והנפש שלו, אז יכול להיות נגף, יכול להיות בעיה בעם ישראל, יכול להיות מגפה בעם ישראל, ואלוקים מזהיר את משה רבנו, מפה בא כל העניין של אסור לספור. אבל מה הטעם של זה באמת? מה הטעם שאסור לספור? אלא הקדוש ברוך הוא נתן למשה רבנו איזה יסוד מאוד מאוד גדול. וזה נקרא כי תשא את ראש בני ישראל. ידוע שאחד מההבדלים בין בהמה לאדם, בהמה נקראת בהמה מלשון בה, מה? מה יש בה? ידוע שכל אחד מאיתנו, יש לו הדבר הראשון, המשכן של הנשמה זה במוח. המשכן של הנשמה במוח. והמשכן של הרוח זה בלב. והמשכן של הנפש זה בכבד. הכבד, על פי התורה, זה כל התאוות וכל היצרים של האדם. ולכן האדם בנוי עם הראש למעלה. הבהמה בנויה עם הראש מקופף, רוב הבהמות והחיות בעולם, חוץ עם הראש מקופף. אבל האדם הוא עם הראש למעלה. לכן, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, עם ישראל תישא את ראשם. מה התפקיד של עם ישראל? להיות א', אור לגויים, אור לאומות העולם. הקדוש ברוך הוא אמר, הוא נתתיך אור לגויים. הקדוש ברוך הוא צריך לדעת שכל אומות העולם צריכים להסתכל על יהודי ולהיות, להגיד, אני רוצה להיות אדם כזה שלם. שלמות במה? שלמות של להשליט את המוח ואת הלב על הכבד, על התאבות. כי המוח והלב זה נפש ורוח, צריך להשליט אותם על הכבד, שנאמר, איזהו גיבור הכובש את יצרו. אז מה העניין של לספור? כתוב בספרים הקדושים, שאם הקדוש ברוך הוא, היה שיש מוסר הסכל כזה, שאדם בא לאיזשהו חדר, והחדר מלא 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 בשקלים, מלא בשקלים, הרבה בשקלים, ועכשיו מישהו יבוא ויקח משם שקל. האדם הזה לא כך ירגיש בחיסרון של השקל, כי יש הרבה שקלים בחדר, וזה אותו דבר, הכל דומה אותו דבר, אז זה לא מרגישים כל כך. אבל אם עכשיו היינו, מני, הולכים ככה ללובר בצרפת, למוזיאון שם, והיינו נכנסים שם לאיזה אחד מתמונות של האנטיקות ועם כל האומנות, והיינו לוקחים ציור אחד מכל המאות אלפי ציורים. אוי ואבוי. יודע, פעם אחת באמת קרה מקרה שגנבו תמונה שם מהלובר, המוזיאון הזה, והעולם רעש וגעש. כן. למה? תמונה אחת, יש הרבה תמונות כאלה. אז מה העניין של זה? כי תמונה אחת היא אומנות בפני עצמה, זה יצירה ייחודית, מקורית, אולי יש עתק, אבל זה משהו מקורי, שאם אחד יחסר, אז זה מאוד משמעותי. אלוקי אומר למשה רבנו, אל תספור אותם אחד אחד. עם ישראל אסור לספור אותם אחד אחד, כי כל אחד הוא ייחודי להקדוש ברוך הוא. כל אחד הוא אומנות יצירה שאין לה עתק בכל העולם. כל יהודי אלוקים בחר בו להיות עם תפקיד מסוים, עם דרך מסוימת, עם ייחודיות מסוימת לבוא לעולם הזה. כל אחד יש לו דרך. אתה יודע שאם היה לנו עין רוחנית, היינו רואים כל אחד מעם ישראל, כנגד כל בן אדם, היה שביל רוחני מיום לידתו עד 120 שנה. כל אחד היה לו שביל ייחודי, רוחני, שזה השביל שהוא צריך ללכת בזה, זה צריך לראות, זה לא צריך לראות, זה צריך לשמוע, את זה לא צריך לשמוע. לכן אלוקי אומר למשה רבנו, אל תספור את עם ישראל, תישא את ראש בני ישראל. מה העניין? תגיד לכל יהודי מה הייחודיות שלו. תרים אותו, תבין שכל יהודי יש לו ייחודיות בפני עצמה, יש לו משהו ששייך רק לו, הקשר בינו לבין הקדוש ברוך הוא. וזה העניין שאסור לספור את עם ישראל, כי אנחנו לא עוד אחד, ולא עוד אחד, ולא כולם דומים, ולא כולם שווים, אלא כל אחד הוא משהו מיוחד בפני עצמו. לכן אלוקי אמר למשה רבנו, לך תגיד לעם ישראל, שיעריכו את עצמם, שיבינו שאסור לספור אותם כמו שקלים. ולמה דווקא חצי שקל?
שכל אדם ידע שהוא לא שלם. יש לנו הרבה הרבה להשלים כדי להגיע לשלמות, שזה רק הקדוש ברוך הוא. זה הבחינה של כי תשא את ראש בני ישראל. ובפרשה גם מופיע חטא העגל. חטא העגל, כן. התורה באמת תמאה חטא העגל. יודע, בכל הפרשות קדימה ואחורה, אנחנו רואים את עשיית המשכן. פתאום בא עניין של חטא העגל. עשיית המשכן זה דבר מאוד גדול, זה מרומם, עושים משכן לקדוש ברוך הוא, בין שתי הקירובים, אבל התורה אומרת שפתאום בא חטא העגל, שבעצם זה היה ערב רב באיזשהו מקום, שביקשו מהארון, שמראו שמשה רבנו מאחר טיפה לרדת מהר, לא חישבו נכון, עם ישראל מחשבים את הלילה והיום שזה יום שלם, ולכן לא חישבו לקח את הזמן, ואז הם מבקשים לעשות עגל מזהב, משהו קבוע, הנה משה רבנו בשר ודם, בשר ודם, אנחנו אולי לא דבר קביעות, אז תעשה לנו משהו קבוע, אבל זה הייתה התחלה רק. ואחרי זה נמשך לעבודה זרה, אבל כל העניין, התורה אומרת, מה העניין באמת? הרי גם במשכן היה קרובים מזהב, תינוק ותינוקת עם כנפיים מסוימות, ומבין שני הקרובים אלוקים שרה שכינתו, ודיבר לעם ישראל, דבר בפני עצמו, תינוק ותינוקת, שבהם חטא לזמן אחר, אז מה העניין של חטא העגל? אלא התורה אומרת, מה ההבדל בין חטא העגל? מה ההבדל, מה הדבר העצום, מה החטא הגדול בחטא העגל? התורה אומרת שההבדל העצום הוא שבחטא העגל, מה הערב רב ביקש? הוא ביקש אני. אני רוצה לעשות עגל. אני רוצה לעשות משהו. אם בוא נגיד שלפשט את הדברים, אם הערב רב וחלק של עם ישראל היו אומרים לאהרון הכהן, תשמע, תבקש מאלוקים שאנחנו רוצים משהו, שיחליט מה הוא רוצה. שיעשה איזה משהו שדרכו יהיה השפעה לקדוש ברוך הוא, כמו שהיה דרך משה רבנו השפעה להשם ושיחה לבורא עולם, ככה כביכול דרך העגל יהיה לנו איזשהו משהו קבוע, ודרך זה נדבר להשם. צינור ל... בדיוק ככה בהתחלה זה היה, כן? השתלשלות הדברים שלו, אבל עם ישראל את זה ביקש. אז התורה אומרת, ההבדל, חטא העגל היה לא על העגל שהוא מזהב, זה לא משמעותי, אלא על העני. אנחנו רוצים להחליט, אנחנו רוצים משהו לעבוד אותו. יכול להיות שאם עם ישראל היו מבקשים למבורא עולם, מאהרון הכהן שיבקש מהשם, אלוקים, תן לנו משהו שדרכו נעביר אליך את כל מה שצריך, את ההשפעות, את דרכך אלינו, דרכנו אליך. זה היה שונה. אבל שבן אדם אומר, אני, ואני מחליט, ואני אעשה, זה הקדוש ברוך הוא לאהב. זה נקרא עבודה זרה. שאדם עושה משהו שהוא מחליט שזה אני. ולכן עם ישראל בתלום מבוטלים להקדוש ברוך הוא, ולכן זה היה חיסרון בחטא העגל. אבל למה הם צריכים עגל אם יש את המשכן? דרך... אז זה היה ההבדל בין המשכן. המשכן זה אלוקים אמר למשה רבנו לעשות משכן. זה אלוקים אמר, הנה, תעשו משכן, אני שורה שם. שעם ישראל אמרו, אנחנו נעשה, הערב רב יותר נכון, אני אעשה משהו, פה זה כבר עבודה זרה. ברגע שאדם מכין לעצמו משהו, שהוא משתחווה אליו, עובד אותו, אבל הוא אמר בעצמו, יכול להיות שאם אלוקים אומר, טוב, תעשו עגל, ואני אשרה שכינתי על העגל, כמו שאני אשרה שכינתי מבין שני הקירובים. כי גם הקירובים בעצם היו מזהב עם כנפיים, ההבדל הוא העני. וזה התורה אומרת שהאדם צריך להיות בטל ומבוטל כלפי דעת תורה, כלפי חכמים קדושים, שבאמת הם היו הצינור להקדוש ברוך הוא. וזה העניין של משה רבנו. אתה יודע, כבוד הרב, בתור ילד, אני חושב גם אליה המתוק אולי חשב על זה בעצמו, אבל בתור ילד אמרתי איזה משה רבנו, כמה גדול הוא היה, ואיזה אומץ היה לו לקבל לוחות שנכתבו על ידי, באצבע אלוהים, ומהזעם לזרוק אותם, לנפץ אותם, לשבר את הלוחות הקדושים. כאילו, אתה... כן. בתור ילד חשבתי על זה, כאילו. אתה יודע למה? יש הרבה מדרש על הדבר הזה, למה משה רבנו שיבר את הלוחות. אלא התורה אומרת, באמת, יש עניין שזה משל כזה. לפני שאיזה זוג עומד להתחתן ככה, איש ואישה, לפני ברית הנישואים יש טעות, אז אחד אמר, טוב, עדיף שיהיה טעות לפני הנישואים, מאשר אחרי החתונה. שמשה רבנו ראה שעם ישראל עתידים לחתו בעגל, אמר, רגע, רגע, לפני שיקבלו את התורה, החטא יהיה יותר גדול ויותר קשה, אז אני אשבור את הלוחות. זה בחינה אחת. הבחינה השנייה, שזה בא ברעש גדול. ואלוקים אומר למשה רבנו, משה,
אני לא ברעש השם, בשקט השם. כל דבר שאדם עושה אותו בצניעות ובשקט, יש בו ברכה גדולה מאוד. כל דבר בעולם, הרי מה זה עין הרע? באמת התורה מצד אחד אומרת לנו לא להתייחס לעין הרע. אבל איפה הנקודה של עין רע? סתם, פעמים אני אומר לאדם, אדם בא, אתה רואה לפעמים, אומר לתלמיד שלי, אתה בא לבנק, מושך 2,000 שקל מהבנק. ויכול להיות שמאחריך ישב איזה מישהו שהלך למנהל בנק וביקש 200 שקל. ביקש ממנו. אדם מסתכל עליך, מושך 2,000 שקל. זה לא שעכשיו הוא מקנה בך, הוא לא, אולי הוא לא מכיר אותך, אבל כואב לו בלב שאתה מושך את זה בקלות, זה נקרא אין הרע. לכן התורה אומרת, אל תעשה דברים ברעש, אל תתבלט יותר מדי. הכל בצניעות, שאדם עושה בצניעות דבר, לא שולט בו אין הרע. ברור שאנחנו לא צריכים להסתכל עם זה, אבל זה קיים דבר. נקר עיניים, ניקור עיניים. כן, אם אדם כאילו... עושה משהו, לא בשביל לנקר את העיניים, לא בשביל, הנה, להתנסות, אז אין בזה שום אין הרע. אבל החוכמה היא לא לגרום בדבר שאתה עושה צער לאנשים אחרים, להתחשב באנשים אחרים. כי ברוך הוא אוהב שאנחנו מתחשבים באנשים אחרים. השם אוהב שבאמת אדם עושה את הדברים בצניעות ובשקט, ובגלל שהלוחות הראשונות באו ברעש גדול, אלוקי משה רבנו שבור את הלוחות, אני ברעש השם, בשקט השם, לא ברעש השם, ולכן הלוחות השניות באו מאוד מאוד בשקט, והתקיימו לעולם. אז משה רבנו עלה לעוד 40 יום, נכון? כן, 40 יום ו-40 לילה בפעם השנייה. מגיע לכם, תעשו חטא עגל, תתייבשו עוד 40 יום ו-40 לילה. זה ערב רב עשה, כן. ערב רב, ברור שזה ערב רב, מה? אין ספק. אין ספק. בעמך כולם צדיקים. כבוד הרב, תמיד שמח לשמוע את הדרשות שלך, אני יכול לשמוע אותם במשך ימים ולילות וחודשים. ואנחנו נצא להפסקה ונחזור עם האייטם המרכזי, וכן, כן, מאוד מאוד לא פשוט הולך להיות, אבל נקווה לטוב. מציינים את ה... כבר חוזרים. הלאה, כבוד הרב היקר, אחותי מטילדה אהובה, מוסרת לך דש כמובן, ושהיא מאוד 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 אהבה את הדרשה שלך, ונהנתה, וגם... מחזיר לך את אהבתי, מטילדה. גם בעלה ז'וז'ו הכהן האהוב, גם הוא מוסר. אני חייב להגיד, מטילדה מארחת מספר אחד בעולם. כן, אני... והיא ובעלה צדיק הכהן ז'וז'ו, שהם שני, כן, שמכניסי האורחים הגדולים בזמננו, ושהשם יברך אותם, ובמעבר חד... יאללה, נעשה סוויץ'. במעבר חד... אנחנו עוברים לאייטם, אולי מה, כן, מהעצובים, מהעצובים שהיו לנו פה, אבל מהחשובים. ובואו נראה, אנחנו מדברים פה על גל אליהו. גל מריאל אליהו, כן. עליה שלום, שנהרגה בתאונת דרכים לפני שנתיים בדיוק. ובואו נצטמרר, אין מה לעשות. כן, מבית שיעם, גל מריאל. נראה רגע את ההתכתבות האחרונה שלה עם אמא שלה, עם איריס, אמא שלה. ממש ההתכתבות האחרונה, בואו נראה. הקמטוש? כן, רואי, שהתקשרת אליי, יכולתי לראות את עצמך. למה? חשבתי שכבר מחר לא קמתי לעבוד. כפה. מתי שבת חוג? לא משהו. אתה עושה בזהירות טוב, ממוש? אמי. מותק. אהבת אותך. ואני אותך, נשמה. וואי וואי, האמת היא, אתמול לימור המפיקה דיברה איתי, אמרה, מה אפשר לעלות? בכתה כמו, לימור בכתה כמו תינוקת שהיא שמעה את זה, אמרה לי, אפשר לעלות את זה? אמרתי, כן, זה על דעת ההורים שלה, שרוצים לשמר את זכרה לנצח, ושומעים כמה הילדה מתוקה הייתה, שומעים את זה בדיבור שלה, איזה, וכמה היא מחוברת. מיוחדת מאוד, מיוחדת. אנחנו רוצים לדבר עם ההורים שלה, שאני כבר מכיר באופן אישי, ההורים האהובים, אייל ואיריס אליהו, איתנו? שלום. שלום לכבוד הרב יוסי הרמה ולמני אהובנו. אהלן, אהלן יקירנו. מה שלומכם? איך אתם? אני אומר כמה מילים ואז אתן לאיריס כדי לא להיכנס לתוך השיחה איתה. אני יכול לומר לך שזה מאוד מרגש אותי מה שאתם עושים. אני הקשבתי לכל התוכנית. כבוד הרב יוסי הרמה הוא חלק מגופנו, מבשרנו. חלק ממשפחתנו, אין מילים להכביר על הרב, על המסירות נפש שהוא נותן הן מזמנו הפרטי על חשבון משפחתו ומחייו הפרטיים לבוא, לתמוך, גם בימים הכי קשים שיש. הוא בא, תומך, הוא מרגיש אותנו. אתה יודע, יש ימים כאלה שאתה קם, אני קורא לזה הפוך. הוא מרגיש אותנו בדיוק בימים האלה, בשעות הכי קשות. הוא יודע להרים את הטלפון ולדבר ולהשקיט.
אתה יודע, להיות הורה בגדול זה לא משהו שמלמדים בבית ספר. גל הייתה הבכורה שלנו. זה נקרא אפילו ראשית עונים למיטב ידיעתי, אומרים את זה בתורה. כן. יעקב אמר את זה לדעתי על ראובן. בכל אופן, אתה זוכר כל פיפס קטן מהילדות שלה. אתה זוכר איך היא נולדה, איך בגרות, מורים פרטיים, השן הראשונה שיצאה, אחרי זה את כל מהלך החיים, הצבא. ובדיוק כשאתה מגיע לקו הגמר, ממש חודש אחרי שהשתחררה מהצבא, קרה נורא מכל, האסון שפקד אותנו. בעצם גל שלנו נהרגה בתאונת דרכים בכביש הסובב את הכינרת. היא רצתה להיות עצמאית, חופשי, אמרה כל החיים גוננתם עליי. אני רוצה בעצם לחיות חיים עצמאיים. רכשנו לרכב, ומה אני אגיד לך? החיים שלנו התהפכו באותו יום ראשון, זה היה יוטט באדר, בדיוק לפני 24 שעות עשינו את ה... אז קרה, זה היה בדיוק ביתה, מה שאתם מראים כרגע. אני לא יודע להגיד, אין לי מילים. איריס, אם את רוצה להגיד כמה מילים. אייל, אייל. אתה רוצה... כן, מחילה מן אייל ואיריס, אתם יודעים שהשיחת טלפון, הרעיון הזה איתכם, זה אחד מהרעיונות הכי מבחינתי מרגשים בכל... הרעיונות שעשינו עד היום. גם מבחינתי, לא, לא, הכי מרגש. הכי מרגש, הכי מרגש. בשבילי ובשביל מני זה רגע מאוד מכוון מבחינתנו. אתם יקרים לליבנו, ואנחנו איתכם ולצדכם תמיד. תמיד, תמיד. כן, כבוד הרב מדבר עליכם כל הזמן. כל הזמן חשוב לו, חשוב לו שאתם תהיו מעודדים, וחשוב לו להכניס בלבכם קצת שמחה. וקצת, לצאת קצת מהטראומה הזאת, כי החיים צריכים להמשיך, כן, זה לא פשוט. איריס, מה שאת אומרת, איריס? קשה, זה כל יום התמודדות. חשוב לי גם להצטרף לכל מה שאייל אומר על כבוד הרב, שבאמת, משהו מדהים, תמיד ביום הכי קשה שלנו, שאנחנו פתאום בוכים, פתאום לבד נזכרים, הרב, בדיוק, לא יודעת איזה תיאור מדהים מתקשר, מה שלומכם, זה פשוט לא יאומן. וגם אני רוצה להודות לך, מני, שגם אתה כאילו תמכת ועזרת לנו, הכרנו איש מדהים וזכינו בעקבות האסון לצערנו, אבל כן עזרתם לנו המון. בעבר, כן, אוקיי. כן, שומע. חשוב לי גם, חוץ מהנושא הזה, שכאילו, אנחנו מדברים על גל, היא הייתה ילדה מדהימה, באמת, והיא קרבה אותנו גם לדעת, כביכול, בעקבות זה שהכרנו את כבוד הרב. חשוב לי לציין פה את הכל, בעיקר לצעירים, כל פעם שאתם עולים על ההגה, לחשוב על המשפחה, על החברים, מה אתם משאירים מאחור. משפחות נהרסות, זה הרס מוחלט. אין טעם לחיים. לחשוב, לעלות תמיד כשאתם רעננים, לא לעשות שטויות על הכביש, זה לא משחק. לא, תמיד חשבתי, שומעים תאונות, שזה הכי רחוק ממני. שזה דופק לי על הדלת, זה פשוט, אין יותר גרוע מזה. אני מסכים, המסר של להיזהר בדרכים, וזה חשוב ביותר, אבל מקווה שיהיה טעם לחיים עם כל הכאב והזיכרון, אבל יש לכם גם מאוד שני ילדים מתוקים, אחד חייל משוחרר כבר? אחד, לא, חייל, והקטן מתן, הוא מתגייס עוד 4 חודשים לגולני. אוי, בעזרת השם, שהשם ישמור אותו, אמן, ובאמת חשוב ש... אמן, שוב פעם, אמני, כבוד הרב, אני רוצה להגיד משהו, אני באמת מודה לכם, כבוד הרב זה אישיות שתורם ימים כלילות, כל פעם אני מתוודא יותר ויותר למה שהוא עושה, ואני פשוט... כן, אני קצת אחרי ההיכרות שלי עם הרב הצדיק, הוא כבר דאג שאני... אבי את החבר'ה משנות ה-80, ונפתיע אותך, את אייל במיוחד בבית, תוך כדי צפייה בשנות ה-80, הכנסתי לך עם כמה שחקנים לתוך הסלון. זה אנחנו זוכרים. אני ישר כוח גדול שקמת בעצם לעזוב באמת את כל ענייני ערוצי החולים, עם כל הרכילויות והכל.
ולבוא זה... ולעשות תוכנית ברמה... כן, באמת, זה הגדולה של מני, ש... תודה רבה, תודה. היא ממש ילך לאנשים שהכי צריכים. ולהגיד בדיוק מה שאתה חושב. כן, אנחנו חוששים, עושים חשבון רק לבורא העולם, ובוא נראה עכשיו סרטון גם להעלל את זכרה של גל, ונחזור לדבר. בוא נראה. כיהלום בתוך האפר, לבד בחורה שלי רופלך, וכמו חלום שאין לו פשר, קונה דירה ברכת המלך. האדמה שאין בדרך, כחממה של אור ירח, כמו נדירה ברכת המלך. יברך האל את העולם, האל מברך את כולם, אבל האור נופל על אלה שברך אותם מלך. כל עולמה זפיר רמה, וואי, הייתה נסיכה אמיתית, האמת שלא ידעתי שמרים את התאונה בהתחלה, חשבתי רק את הקטע של זה, אבל זה צמרר אותי, האמת, התאונה והמצב של הרכב, אבל רואים... איריס ואייל... כמה היא מקסימה הייתה, אין ספק. אתם איתנו על הקו, נכון? שומעים אותנו? כן. איריס ואייל, השם ישמור אתכם. לא פשוט, בכלל לא פשוט. לפעמים אני תמיד רוצה לשאול, בטח אתכם נשאל עם הזמן באיזשהו מקום מרפא, לפי מה שאני... תמיד השיחות בינינו, הזמן לא מרפא, זה לא... זה לא, לא, לא בכלל, לא דבר שהוא פשוט בכלל. כן. ואתם יודעים, אחד מהדברים, הצוואה שאני חושב שגל השאירה לי, אחד מהצוואה, זה הסיפור, הוא סיפור ארוך איתי ועם גל, ובעצם גל הכירה לי את ההורים שלה, אחרי מותה היא הכירה לי את ההורים שלה, אבל החבר שלה, כמה זמן זאת אומרת, הוא נפטר, ואחרי כמה זמן גל גם נפטרה? שנה וחצי, גם סובב כנרת, גם הוא, תמיר אליהו היה חייל, הוא שירת איתה, הוא נהרג ליד חוף גיא, גם סביב הכנרת. כן. שנה וחצי. לא ידעתי. משם הייתה הכירות שלנו, שחבר שלה נפטר גם על אותו רצועת חוף שם. וואו. תמיר אליהו, וגם הוא שמשפחתו היה אליהו, זה מדהים פשוט, לא להאמין. באמת מדהים, באמת מדהים. זה, לא יודע, אולי הבורא רצה אותם לידו, אולי הם באו לתיקון, אולי הם נשמות גדולות, נשמות גדולות כנראה. ואתה יודע, מני, שההורים של גל בא אליי, ואני והקמנו ביחד שיעור בכפר זיתים שם לכל החברים של תמיר אליהו, אז אני לא אשכח מילים שעד היום אני יודע שהיא אמרה לי את זה, אני יודע שהיא אמרה לי את זה בשביל איריס ואייל. היא אמרה לי, יוסי, תחזק, היא אמרה לי, תחזק את ההורים של תמיר, תחזק אותם, תדבר איתם, תקשר אליהם, אתה מחזק אותם. המילים האלה שהיא אמרה לי, אני לא אשכח את ההרגשה של אותם רגעים שהרגשתי, שגל אומרת לי באיזשהו מקום, אני אמרת עצמי, למה היא אומרת לי כאילו, תחזק אותם, תחזק את ההורים, אני מבין היום שהיא התכוונה בעצם, תחזק את ההורים שלי. ככה אני מבין את זה, וככה אני רואה את הדברים. כבוד הרב, הוא קודם גם בסרטון, אם שמת לב, פורים זה החג שהיא אהבה הכי הרבה, זאת אומרת, היא הכין אפילו תחפושת לפורים. כל שנה הייתה מאוד אוהבת את החג הזה. אבל באמת, אתה יודע מה, לכולם אני אגיד, לפני שעולים על העגל, לחשוב פעמיים, לא רק על עצמכם, על הסובבים, באמת. גם על זה וגם, במקרה שלנו, מלבד האסון שפקד אותנו, הצורה שידענו על התאונה, אני זיהיתי את התיק שלה על הכביש. זאת אומרת, עוד לא ידענו, אייל זיה את ה... רק מתמונות בוואטאפ, לא ידענו אם זאת היא, פשוט לא ענתה לטלפון, אייל זיה את האוטו,
אני את התיק, ואתה שומע בחדשות, אנשים צילמו שם והפיצו את זה, וזה גם נקודה שחשוב. חבר'ה שמגיעים למקומות כמו כאלה, תאונות לצערנו, לא לצלם, לא לצלם. יש משפחות מאחורי זה. חשוב מאוד. אנחנו תכף, לצערי, מסתיים לנו הזמן, למרות שהקצבנו זמן גדול לאייטם הזה, אבל קודם כל, יש נקודה אחת, נקודת אור, שאתם ההורים של גל, שאתם ההורים, האמא ואבא של נסיכה אמיתית. הם בעצמם, והם עצמם, ברור. איזה אנשים. זה שהבורא החליט לקחת אותה בגיל צעיר, נסתרו דרכי האל, אבל היינו בקבר שלה אתמול, בתוך הלב שלי, ככה אמרתי בלחש לגל, אמרתי לה ככה, גל, אני מודה לך שהכרת לי את ההורים שלך, בדרך לא דרך, אבל היא ממש הכירה לי יותר הורים מדהימים, משפחה מדהימה. אנשים נפלאים, אנחנו נעשה כל דבר שצריך, כן, באש ובמים, כדי להכניס בכם קצת שמחה ואופטימיות. תודה רבה. למרות הכל. מה שאתם צריכים כל הזמן בשבילכם ולמענכם, ולצערנו הסתיים הזמן, ואנחנו, המסר הוא, רבותיי, להיזהר בדרכים ובכבישים, ולדעת שאסון חס וחלילה הוא, יש, הוא כאילו, יש מעגלים שסובלים, מעגלים שסובלים, ותבורכו אמן, רק טוב. תודה, תודה לכם. תודה, תודה לכם. כן, לא פשוט, מני, לא פשוט. זהו, ונגמרנו הזמן אפילו בקושי להגיד שלום, אז נגיד מהר מהר תודה רבה לרב הרמה, תודה רבה לאושרת, ותודה ללימור, ותודה לערוץ 20, תודה לצופים בבית ולחיילי צבא הגנה לישראל האהובים, שהשם ישמור אתכם, וניפגש בראשון בעזרת השם, שבת שלום, ישועות, עם ישראל, וברכת עם ישראל וכל הישועות, ביי ביי.